שמי אולגה פעלי, גרה בתל אביב, נשואה, יש לי בת שלום. למה בעלך נזקק לכימותרפיה? התברר שבעלי קיבל מחלה קטלנית וטיפול כימותרפיה. מה עבר עליו במהלך טיפולי הכימו? הוא כמעט ולא יכול לזוז, הוא לא יכול לדבר. זה היה היום ונרא, אני חשבתי שזה סוף. מה היה מצב מערכת החיסון באותו שלב? מפסיקים לעשות טיפולים עם ניטרופילים, יורדים לכמות סביב 1,000-1,100. זה כמו תאים בדם של בן אדם שעוזרים למערכת חיסון שלו גם לקבל את הטיפול וגם להילחם עם התאים הרעים. ניטרופילים של בעלי ירדו ממש והגיע למצב שכבר הוא חצי מת. והפסיקו לעשות לו טיפולים. היכן שמעתם על לייפמל לראשונה? אני עד עכשיו חושבת שזה היה נס. הגיעה אליי בחורה ואני לא יודעת למה, אני פתאום סיפרתי לה הסיפור שלי. היא אמרה, תנסי לייפמל. האם חל שינוי לאחר תחילת השימוש בלייפמל? הוא קיבל 4 כפיות, כפית אחד בוקר, כפית אחד ערב. גם יום שבת כפית אחד בוקר, כפית אחד ערב. וביום ראשון לקחתי אותו לבית חולים, כמות ניטרופילים עלה לו פי 3. אז רופאים הסכימו להמשיך את הטיפול. כשבעלי התחיל לקחת לייפמל, השינוי, לדעתי שינוי דרסטי, היה במצב רוח, כי שהפסיקו לעשות לו טיפולים, הוא איבד תקווה. הוא כבר החליט שזהו, הוא הולך למות. אין ברירה, זהו, נגמר הסיפור. וברגע שהוא קיבל לייפמל, הוא קיבל תקווה שהוא יוצא מזה. זה הכי חשוב, שבן אדם יש לו תקווה שהוא יכול לצאת ממחלה. איך הוא מרגיש היום? מחלה לא חזרה, אנחנו בבדיקות, כן. אבל אם לא לייפמל, אני כבר הייתי אלמנה, זה בטוח. בעלי עכשיו רץ כל ערב. הוא אומר שהוא רץ, אני מאמינה. אולי זה הליכה ספורטיבית. אבל הוא כל ערב עושה סביב 5-6 קילומטרים. חבל שאנשים לא יודעים על לייפמל, שזה תוצרת ארץ ושזה דבר מדהים, אני לא חושבת שיש עוד דבר כזה שיכול לעזור בטיפולים, כימיותרפיה. תודה רבה. ערב טוב.